על הדבר הזה בניתי קריירה, על השפרצת עגבניות. Welcome back to Family Meal, where I visit my favorite restaurants and show you what the team eats before they feed everyone else. Today, North Abraxas, תל אביב. אייל, בוקר טוב. בוקר אור. מה מכינים לפמילי מיל היום? לפני שאני עונה לך על זה, אני רק אגיד לך דבר מאוד מאוד פשוט. כשאני רואה את אוכל הצוות שנעשה באותו יום, אני מבין איזה יום יהיה. אם ארוחת צוות נפלא, יהיה ערב מופלא מלא באנרגיה. אם ארוחת הבוקר עייפה ולצאת מתוך חובה כדי להאכיל את הצוות, חבל לפתוח בכלל באותו יום. לא תהיה המסעדה האמיתית שלנו. ופמילי מיל, אני מיד מוצא בזה משמעות מאוד מאוד עמוקה, כי במקומות אחרים אנחנו מגדירים את עצמנו כמשפחה. כל כך קל להגיד נתינה, כל כך קל להגיד אהבה, זה מילים שיוצאות מהפה כמו כל מילה אחרת. וזה מודד את כל תחושת הנתינה של הצוות אחד לשני, יכולת של הריכוז, של הנוכחות, וזה גם הסקאלה של הטעם באותו יום. אז מה אנחנו נעשה היום? תראה, תמיד זה עוסק באותם דברים. יש סלט, יש איזו פוקאצ'ה גדולה, יש ביצים, יש את השמנת שלנו עם זרי עגבניות ושמן זית, שכולם מכורים לזה לכל החיים, אבל על זה אנחנו מבצעים וריאציות. אז זה מה שאנחנו עושים היום. אני עושה סלט, אליאור, אני בכוונה לא שואל אותו, מה אתה עושה? סלט תפוחי אדמה. מדהים. אליאור, מה אתה מכין לארוחת צוות היום? וואו, מלא דברים. סלט תפוחי אדמה, טונה עם עגבניות, סרדינים, אנצ'ובי. איך מלמדים טבחים לבשל עם נוכחות מלאה ותשוקה לחומרי גלם? תשוקה אתה לא יכול ללמד אף אחד. אף אחד. תשוקה זה סיסטם, אתה נולד איתו. יש בני אדם שנולדים מתוך תשוקה, ויש בני אדם שנולדים עם יכולות אחרות לגמרי. תשוקה זה משהו שמטה את כל החיים שלך. זה עושה לך חיים אחרים לגמרי, מכיוון שסדרי העדפות שלך הם אחרים לגמרי. תשוקה זה שפתאום חושי הציד שלך ננעלים על משהו, והופך להיות הדבר האחד והיחיד בחיים שלך. ודרך אגב, רק מול תשוקה קיימת הנוכחות המוחלטת שאותה אני כל כך צריך מאנשי הצוות שלי. אם אתה לא רומנטי, אין לך אפשרות להיות טבח, מכיוון שהסבל של הטבחות הוא סבל שלא יאומן. איך נעשה אוכל טעים? זאת שאלה שכמעט ואין תשובה עליה. אני חושב שהדבר היחיד שאני מצאתי זה שברגע שאתה נוכח בצורה מלאה במעשה שלך, כל האיזונים הפנימיים שירשת כאדם מהאנושות מתחברים יחד ומייצרים את ההרמוניה הזאת, שבהרמוניה הזאת אוכל נעשה טעים. אז איך מנחילים את זה? איך מנחילים את זה? תראה, אני מצאתי דרך לשלוט על המסעדות. אני מקים אותם תמיד. אני מגיע, אני אמצא חודש, חודשיים, אני אצמד לשף, אני חי איתו, חוץ מלישון איתו אני עושה הכל. מדבר איתו, מספר סיפורים, אוכל איתו, נח איתו, קולנוע ביחד, מספר לו על ספרים, על מוזיקה שאני קראתי, כמעט לא מדבר איתו מילה על בישול. כשאני עוזב אחרי חודש, הנשמה שלי נמצאת בתוך המוח שלו. הוא נהיה אתה. נהיה אני. עם מישהו. כמה מסעדות יש היום ברחבי העולם בערך? מתקרב ל-70 לפי דעתי, יכול להיות שעבר את זה. אני לא יודע. אנחנו לא סופרים, אנחנו מפחדים לספור. אליאור, למה כל החומרי גלם מונחים ככה על הפס? בגדול, זה לגרום לטבחים לרצות ליצור. בסוף צריך לחרמן אותם, לבשל. ברגע שאתה רואה הכל, אם אתה הטבח הנכון, זה יגרום לך לרצות רק לבשל וליצור. אפילו שזה מעכב דברים ומייצר איזשהו קושי בסרוויס, אתם יכולים לעשות את זה בכל מקרה? זה הקסם. יש קסם שאי אפשר לשחזר אותו. וזה קורה שעושים את זה ברגע הזה. אני יכול להוציא סשימי מתוך פרגמן שמישהו חתך בבוקר. בסוף אני אומר, יש קסם מיוחד בזה שסשימי יכול לצאת ב-15, בסוף בכולם יהיה סשימי, סויה, שמן זית, אבל אחרי זה
כל אחד לוקח את זה לאן שהוא. ואתם עושים את זה מבחירה. מבחירה, מפנאטיות של אהבה שלנו למה שאנחנו עושים. בסוף אין מרגש כזה מאשר לעשות סרוויס בצורה הזאת בסוף. מי שעושה סרוויס ככה ואחרי זה הולך לעשות סרוויס במקום אחר הוא משתעמם. המנות הן אף פעם לא סגורות. יש בהן רעיון, והאדם צריך להבין את הרעיון עד הסוף, ואז הוא עומד ואין בו דבר בחייו פרט למנה, ובעצם מבצע את המנה הזאת כפי שנפשו מאפשרת לו ומגבילה אותו באותו רגע. זה המהות של המטבח שלנו. שמע, חציל, בוא נעשה פשוט, נשפוך על זה טחינה. יצאו עכשיו, נשפוך על זה טחינה. רגע, שלא יעמדו אחד השני, זהו, מצוין. עליי חציל, עליי. יש ויכוח בארץ מטורף מי המציא את החציל בטחינה. יש איזה 3 שטוענים לכתר, ביניהם אני. זה קרה אצלי, אבל לא אני המצאתי את זה. היה לי טבח מיריחו, איש ענק, כמו מקרר, היה לו צבע של חציל, הוא היה שחור סגול. אתה יודע, זה השחור האבסולוטי, והוא גר בבקתת חמר, ביריחו. אתה יכול לדמיין אצלך איזה חום זה. ואז יום אחד הוא אמר לי, יאללה, חצילים אוהבים אדמה בוערת. עכשיו הוא אומר לי, אדמה בוערת, האיש שחי בבקתת בוץ במדבר. באותו רגע הבנתי שחצילים צריך בתוך הגחלים לשים. ואנחנו מוצאים חציל מהגחל ויוצא לו לב לבן כל כך יפה. עמד קנקן של טחינה, וחוסני, השף שלי, פתאום מסתובב ונותן מכה מהיד לקנקן הטחינה, והטחינה נשפכת על החציל. הוא אומר לי, יאללה, אני כל כך מצטער, הרסתי לך את המנה. אמרתי לו, בוא תטעם רגע את זה, ושם זה התגלה. אז זה בעצם שחזור פשוט של הדבר הזה. אחת מהבעיות הגדולות באוכל זה שנעשות יותר מדי פעולות על מנה. עוד חומר להכניס, עוד תנועה, עוד ערבוב. הרבה פעמים מנה שיש 10 שלבים נגמרת תוך 2 שלבים. העניין האם כטבח אתה יודע לעצור באותו רגע. עשית 1 ועוד 1 וזהו, ויש לך את זה. תעצור, אל תוסיף. שם נמצא כל הכוח שרוצה להתפרץ קדימה. ותטעם. תביס. כל בוקר יש פה מריבות. כבר 16 שנה, איך עושים את הלחם הזה. אותם קונדיטורים מתווכחים על איך עושים אותו. המאבק האינסופי הזה, בתוך איזה מין מסגרת ההרמונית של המקום, הוא זה שמייצר את הלחם הזה. זה כל מה שאני צריך בחיים. למה צריך לחכות אותו? גם אני. איפה הכי מרגש אותך לבשל? במקומות הראשונים שנבנו מהגוף ומאינסטינקטים. זה פה, וזה בסלון שלי, ובמזנון הראשון שעשינו ברחוב אבן גבירול. זה 3 המקומות שמרגשים אותי. על הדבר הזה בניתי קריירה, על השפרצת עגבניות. אבל, אתה יודע, בעולם אם תספור את כמות הרטבים שקיימים במטבחים, אז אתה תגיע לזה שיש בערך 12 רטבי יסוד. ליפנים יש 1, זה דשי, לצרפתים יש ציר עוף, ציר ירקות, להם יש הכי הרבה. פיש סוס, אויסטר סוס, בסוף זה 12 רטבים. זירי עגבניות עם שמן זית ומלח זה הרוטב ה-13 בעולם.
אם אתה שואל אותי מה ההישג הכי גדול שלי, זה היום שבו חציתי עגבנייה לשתיים והשפרצתי אותה על דג, ואחרי זה על בשר, ואחרי זה על גבינה, ואחרי זה על ירקות, והבנתי שזה מה שמביא את כל השמש הים תיכונית לאוכל. אמרתם לי שניסיתם להעתיק את הברקסס לכל מיני מקומות בעולם, זה אף פעם לא הרגיש שזה צלח ב-100%. מה הסיבה לכך לדעתך? אין תחליף לשום דבר בחיים. אין תחליף לבני אדם. אם בן אדם עוזב אותך, לעולם לא יהיה כמותו. יהיה משהו אחר. הברקסס גם היא בעצם המסעדה הראשונה שלנו, שעוד לא ידענו כלום. היום אנחנו עושים דברים עם המון ידע. אני בצורה אישית קם כל בוקר ואומר, אייל, אתה לא יודע לבשל שום דבר. לא אני אומר לעצמי את זה כמנטרה, אני מרגיש שאני לא יודע לבשל. 40 שנה אני מבשל, כל בוקר אני קם, אני לא יודע לחתוך פרוסת לחם. כשאני שם את היד שלי על הסכין, אני יודע בדיוק איך לבשל. אז המקום הזה נבנה מלמטה בלי שום ידע. דבר אחד אני יודע, ככל שהמטבחים שלנו נעשים משוכללים יותר, יפים יותר ונוחים יותר, האוכל נעשה פחות טוב. חברים, בתיאבון. מעריך את הזמן. תודה רבה לך, היה כיף.